זה נכון, זה ככה, זה עובדה שככה זה. אז אין כלום למעשה. יש גם כלום. תראי, תראי. את יודעת מה זה כיסא? כן. את יודעת מה זה שולחן? כן. אבל את לא באמת יודעת מה זה. כאילו, את מבינה שזה, זה לא זה. אז אם יש ואין כיסא, אם יגידו לך, אם תהיה בבית ותשבי על השולחן, יגידו לך למה תושבת על השולחן, את תביני מה התכוונו. כאילו, את תביני. אבל באמת, את לא מבינה אפילו מה זה אני. אתה לא מבין מה זה אני, אתה לא מבין מה זה שולחן, אתה לא מבין שום דבר. אבל אף על פי כן שאתה לא מבין שום דבר, אתה גם מבין מה זה כיסא ומה זה אני, אתה מבין זה אני. אתה מבין למה התכוונו, אתה לא מבין מה זה. בחוויה שלך אתה גם מבין וגם לא מבין שום דבר. וככה זה עובד. יש את הנפרדות, שבו יש לנו משמעויות יחסיות, יש לנו את האחדות, שבו אתה לא מבין שום דבר. מה את מבינה? שיש גם בעולם הנפרדות שאני רואה צורות. ויש גם את לא של האחדות, שיש שם כלום. שניהם. אוקיי, אז מה רצית לשאול? לא, כאילו, אמרת שצורה מתחברת לצורה. אז כאילו הצורה, ואז יש מחשבה, נכון? זה נגיד. אז הצורה הראשונה היא נקייה, היא הכלום? הצורה, לא, היא לא הכלום, היא חלק של הכלום. אז היא לא משהו ראשוני, היא גם מחוברת. לא, לא, תראי, בכלום עצמו, בכלום עצמו אין שום מקום, אין שום זמן. עכשיו, מזה יש לנו אין סוף מקום ואין סוף זמן, אבל בתוך כל נקודה של המקום והזמן יש משהו שהוא בפני עצמו לא משמע. תראי, הנקודה, מה זה? כיסא. תראי, כיסא, נכון? אבל הנקודה הזאת של הכיסא יש גם משמעות סתם נקודה. אין, וזה, יש משמעות, וזה, אין משמעות לנקודות, אבל לכל הנקודות האלה ביחד יש משמעות של כיסא. עכשיו, לזה בפני עצמו אין משמעות, לזה אין משמעות. כאילו, אם תקחי את הנקודה הכי קטנה. אוקיי. אין מה זה, זה, זה מה זה, זה כלום. כאילו, זה לא באמת כלום, זה נקודה בלי משמעות. אז כשמחברים את כל הנקודות, נוצרת מחשבה או נוצרת... נוצר, מה שנוצר. והשאלה היא תמיד מי מחבר אותם, למה משתנות, איך המשתנות. אז מי מחבר אותם? ומי מחליט? ואיך הם בכלל זזות? כי אם יש לנו אין סוף מקום וזמן... אם יש לנו אין סוף מקום וזמן, נגיד שיש לנו אין סוף מקום וזמן, איך פתאום משהו מתחיל לזוז? כאילו משהו צריך לדחוף משהו, אבל מי נתן את הדחיפה הראשונה? מי החליט לאיזה כיוון? ומי החליט באיזה מהירות זה לזוז? לא, לא, תקשיב. נגיד שעכשיו נברא יש מהם, נניח. פרסו את הכל באין סוף מקום וזמן. עכשיו, כדי שיהיה פה שולחן, נגיד, צריכים דברים להתערבב אחד עם השני, רעיונות. אבל מי אחראי לכך שהם יתערבבו ככה? זה כאילו, עכשיו, שים לב, השולחן עכשיו הוא פה, שאפשר להזיז אותו מפה, נכון? זאת אומרת שגם יש שינויים. עכשיו, מי אחראי לשינויים, לקצב השינויים? כאילו, מי אחראי להזיז? טוב, זה יהיה עם פקק, בלי פקק, עם כל... אני מסכם פה לקבל שיש מאיים, יש מאיים, מה שעזרת... לא, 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 לא בקטע של מי אחראי, בקטע של איך זה קורה. לא מי אחראי, אף אחד לא אחראי, אבל הדחיפה הראשונה איפה התחילה? בבקבוק או בכל הרבה? אתה שואל, איזה הדחיפה הראשונה? תקשיב, תקשיב, תקשיב. כל דבר שכל צורה אחרת שאתה זה, זה היה מדויק. תקשיב, רגע, לי יש את התשובה, אני מסביר לכם. תקשיבו חברים. תשובה של הנפרדות, לא, של הנפרדות יש לי תשובה. יש פה בקבוק קולה, נכון? בוא ניקח אבל מילה אחת. בקבוק. עכשיו, בקבוק מורכב מהדברים. בקבוק, אתה יכול להגיד, מהזווית, מהחומר, מה זה אפשר. עכשיו, מי החליט, והבקבוק גם יכול להיות לא מורכב, זאת אומרת, גם יכול לא להיות בקבוק, לפני 1,000 שנה, אולי לא הבקבוק הזה. השאלה היא, מי מניע את הדברים? זאת אומרת, מי מחליט שהוא עכשיו יושב פה ולא שם? אוקיי. הוא עכשיו, שהוא יושב פה, זה צורה, שהתחברה עם עוד צורה ופה. למה? לא, אבל יש פה שאלה יותר קשה. תראו, השאלה הראשונה זה איך מכלום נהיה מקרו, זו השאלה הכי קשה. אבל יש שאלה יותר קשה, שיש שאלה עוד יותר קשה. איך יכול להיות שזה גם כלום וגם משהו, אבל יש שאלה פחות קשה. זה לא שאלה חוקית, זה לא נכון. אם אתה לא יכול להגיד שמכלום נהיה משהו, יש משהו שאת לא יכולה להגדיר אותו מדברים, לא משנה מה שנגדים, פתאום נהיה משהו. בחוויה שלנו. בחוויה, זה שומר לי. אני רוצה לשאול שאלה, אני רוצה לשאול שאלה. השאלה היא כזאת, אם אנחנו ניקח על השולחן, נשים פה 100 גולות, נגיד. נשים, נגיד שעכשיו, נגיד...